כתוב שהסטרא אחרא יודעת בדיוק את הכוח של הקדושה. לבן ידע שאם רחל אמנו מתחתנת עם יעקב אבינו ראשונה, יוסף הצדיק נולד שהוא בכור, האחים לא מקנאים בו, ואין מחירת יוסף, ולא יורדים למצרים, ואין שום גלות וישר נגלים. את כל החישוב הזה לבן ידע. לבן ידע את כל החשבון הזה. לבן אמר אני לא אתן לזה לקרות. הוא אמר במקומותינו לא מחתנים את הצעירה לפני הבחירה. במקומותינו דואגים לכל מיני חוקים של בגץ, לדאוג לאלה שאנחנו דואגים לחפים מפשע. כבר אז היה בגץ שאמר במקומותינו לא מחתנים את הצעירה לפני הבחירה. לבן היה הראשון שהמציא את חוקי בגץ, את החוקים הקשים האלו, כשהוא ראה את הכוח של הקדושה. לבן הבין וידע ונלחם בכל הכוח. וכאן נשאלת השאלה, רחל אמנו, את רואה את כל זה, את יודעת, אם לבן ידע, רחל אמנו בטוח ידע. למה רחל נותן את הסימנים? אל תתני את הסימנים. לאה לא תצליח להתחתן, כי יעקב אבינו לא ירצה להתחתן איתה, והכל יהיה בסדר, ועם ישראל יגאל. מכאן אנחנו לומדים את הדבר העיקרי, שעליו יצאנו לגלות, וממנו נצא לגאולה. רחל ידע שחורבן, שבית המקדש לא ייבנה על צער של יהודי. עדיף שלא ייבנה בית המקדש, ועדיף שנרד לגלות, ועדיף שהיא לא תתחתן ותחכה עוד 7 שנים ועוד 7 שנים, ויהיה כל הגלות הזאת. העיקר לא יהיה צער ללאה, העיקר לא יהיה צער ליהודי. ואנחנו נמצאים היום בגלות, יכל להיות כבר גאולה מזמן. תמיד היה איזה 10 צדיקים שבשבילם הקדוש ברוך הוא יכל לעשות גאולה. היו צדיקים, היה דורות של תנאים, אמוראים. הקדוש ברוך הוא חיכה לנשמות האחרונות. גאולה לא תהיה אם יהיה צער ליהודי. הגאולה צריכה להיות כשכולנו נתאחד יחד ונדאג לכל יהודי. כי כל יהודי באשר הוא שם, הקדוש ברוך הוא מחכה עם השכינה כולה ליהודי האחרון שיחזור בתשובה, לניצוץ היהודי האחרון שיתעורר. וזכינו עכשיו, וזה היה הדבר הראשון. הדבר השני שרחל אמנו, אחרי שרחל אמנו מקריבה את ההקרבה הכי גדולה ונותנת את הסימנים, והיא רואה את לאה מתחתנת עם יעקב, מה אתם חושבים? שרחל אמנו לא היה לה לב של בן אדם? היא לא רצתה להתחתן עם יעקב אבינו, היא רצתה מאוד. היא לא רצתה שאחותה תתבזה, היא הקריבה. ואז היא הייתה צריכה לחכות עוד 7 שנים. 7 שנים היא חיכתה. לאחר מכן היא רואה את אחותה, היא התחתנה, לאחותה יש ילדים ולה לא נולד ילד אחד. ואני שואל כאן, מה שרחל אמנו גם שאלה, איפה הקדוש ברוך הוא? מה, לא ראית שהקרבתי? הקדוש ברוך הוא לא ראה את כל ההקרבה של רחל? ורחל אמנו לא שואלת שאלות, היא ממשיכה באמונה והולכת הלאה ומתפללת להשם, ורואה שאחותה לאה מביאה עוד ילד ועוד ילד ועוד ילד. וזה העניין של צדיק ורע לו, שאדם שעושה, אפילו שהיא ויתרה, והיא ויתרה במסירות נפש ונתנה את כל חייה, הרי על פי השכל הישר יכול להיות כמו שאמרו, הצעירה לצעיר והבחור לבחורה, היא הייתה אמורה להינתן בידי עשיו. היא לקחה ריזיקה של החיים. היא לקחה ריזיקה שיעקב אבינו יגיד, טוב, זהו, את שיקרת, את לא רצית, נתתי לך סימנים, מסרת את זה לאחותך, בגדת בי, אני לא רוצה להתחתן איתך. לכי לעשיו, גם כל אחד להתחתן עם אחת. היא לקחה את הריזיקה של החיים, היא עשתה את הכל, ולמרות הכל לא נולדו לה ילדים, והיא חיכתה עוד ועוד. ואחרי שכבר נולדו לה ילד ראשון, והם בורחים, וילד שני, ובלידה היא כבר לא נמצאת פה בעולם. יום אחד טוב לא היה לרחל אמנו פה בעולם הזה. אבל מה כתוב? שאנחנו נצא מהגלות בזכות רחל אמנו. רחל אמנו שלא היה לה יום פה, בזכותה אנחנו פה. עם ישראל עד היום הזה מחזיק בזכות רחל אמנו, ונגיע בעזרת השם לגאולה הקרובה בזכות רחל אמנו. הכוח של רחל, הכוח הזה של למסור את הנפש כל החיים, לא לראות פה רגע אחד טוב. רגע אחד טוב פה היא לא ראתה, עד היום היא בוכה. וכתוב בזוהר הקדוש שבכל לילה, בחצות לילה, הקדוש ברוך הוא וכל הצדיקים
מתחילים להגיד בחצות לילה חידושי תורה, ורבי עקיבא ומשה רבנו ורבי חייא ורבי חנינא בן דוסא, ומתחיל ריקודים בשמיים, כולם מתחילים לרקוד ולרקוד ולרקוד, ואז יש קול גדול של בכי.